בוקר טוב לכולם, אנחנו עומדים היום בעזרת השם בחלק ד' שום מספר 33. ואנחנו עומדים בעמוד ראש למד ו'. למדנו שבתהליך של יציאת פרצוף מפרצוף, שפרצוף אב יוצא מפרצוף גלגלתא. בשיעור הקודם למדנו את התהליך, איך זה קורה. למדנו שמלכות דטבור עולה למלכות דראש ונמצאת שם. שאלנו, מה הכוונה שמלכות דטבור נמצאת יחד עם מלכות דראש? ואמרנו שיש ביניהם השוואת הצורה, במה הם שווים בצורתם, שמלכות דראש אין לה עוביות, ומלכות דגוף יש לה עוביות, אבל אחרי הביטוש מזדקחת העוביות של המסך שלה והיא עולה לראש. אבל יחד עם זאת למדנו שבראש יש עוביות, הרי הוא עושה זיווג דרכה על ד' עוביות, אז יש עוביות בראש. אז מה הכוונה שאתה אומר לי שמלכות שהזדקחה מהעוביות עלתה לראש? אז הבדלנו בשיעור הקודם בין עוביות בפועל לבין עוביות בכוח. אז ראינו שיש עוביות בראש שהיא עוביות בכוח, בכוח, היא לא עוביות בפועל. זאת אומרת, היא פועלת רק ממטה למעלה, ויש גם רשימות רדומות. עוביות בכוח היא עוד עוביות ממש. והעוביות שבאה מגוף, לכאורה היא צריכה להיות עוביות בפועל, אבל היא הזדקה ברשימות אפילו של העוביות, שהן עוביות בכוח של דלת ג' הן עוביות בכוח, אבל עוביות שהיא רדומה עכשיו. מדוע צריך להגיד כך? כי אם אנחנו אומרים שמלכות של הטבור עלתה לראש, אז בהיותה בראש אנחנו אומרים שהם בהשוואה צורה, לכן הם נמצאות יחד. אבל ההשוואה הצורה הזאת היא לא כל כך ברורה לנו. מדוע? מכיוון שנעשה זיווג דרכה בראש, על מה הוא נעשה? אם הוא יעשה על ד' אז הוא על פי המסך של ראש. אם אני רוצה שהוא יעשה על ד' ג', אז אני צריך שד' ג' האלה יהיה שם כבר עוביות מגולה, או לא רדומה, עוד לא מגולה מהכוח אל הפועל, לא בפועל, כי בפועל יש רק בגוף. אבל אם היא תהיה לא רשימה רדומה, אלא עוביות מגולה על ד' ג', אז איך היא תהיה בראש? מצד שני אנחנו לומדים שאבא פלימי עושה זיווג על ד' ג'. אז יש פה הרבה שלבים שהוא לא מלמד אותנו את הכל. אבל צריך להגיד כך, אם רוצים ככה ללמוד את זה יותר עמוק, אז צריך להגיד ככה. כשמלכות עולה לבינה יש זיווג, כשמלכות של הטבור עולה לראש, אמרתי לבינה, לראש, ונעשה שם זיווג דרכה, נעשה זיווג על ד', כי זה זיווג תדיר דלא פסיק, ממשיך לעשות זיווג על ד'. והיא מתקללת בראש ולומדת מה זה להיות ראש, כי היא באה מגוף. ואחרי שהיא לומדת מה זה להיות ראש, אז נעשה עוד זיווג על ד' ג', מכיוון שהיא התגלתה כזיווג בכוח. וכשנעשה לה זיווג על ד' ג', אז אומר, רגע, את לא שייכת לפה. את לא שייכת לפה, מתגלה העוביות שלה בכוח, לא בפועל. מתגלה שהיא באה מגוף, והעוביות שלה היא עוביות א', שיש לה שורש של גוף, אז היא שונה מהראש, וגם היא ד' ג', היא לא ד'. אם את שייכת לג', תרדי לחזה, חזה זה ג', ולכן היא יורדת למקום החזה, כי יש כבר שינוי צורה. זה היה התהליך. הביטוש הזה, שהיה בגלגלתא, גרם לכך שהמסך עלה,
עשה זיווג על דלת גימל, התגלה דלת גימל, יורד למטה לגימל ועושה זיווג דרכה. שואל פליקס. פרצוף גלגלת יצא על בחינה דלת. היה ביטוש. שער פנימי אמר, האור מקיף בא וטען, זה לא מספיק לקבל רק חלק מהאור. צריך לקבל יותר אור. מבחינת דלת ראתה שלוחצים עליה, כוח העיקוף שלה נהיה חלש, אמרה אני מסתלקת, יצא פרצוף הבא. הביטוש לא אמר צריך להשפיע יותר, להמשיך לבנות כלים, אלא הוא אמר צריך להתקבל עוד אור. רק הראש החליט, לא אור מקיף, הראש החליט, אם צריך לקבל עוד אור, אז מה אני צריך לעשות? לבנות עוד כלים. אז יכול להיות שאני לא יכול לבנות כלים של גלגלתא, אני יכול לבנות כלים אחרים. איזה כלים? של פרצוף אב. למה הדבר דומה? לאדם שנמצא בלב הים, וצריך לחזור לחוף, ונוסע באונייה גדולה, ואין יותר דלק באונייה הגדולה. אז הוא ירד לאונייה יותר, לסירה יותר קטנה. ונע ממשיך לנוע, אמנם היא לא שטה כמו הסירה הגדולה, שאתה יותר לאט, אבל היא מתקדמת לחוף. למה? כי בונים עוד כלים. אחר מכן לוקח עוד סירה יותר קטנה, עד שאת הקטע האחרון, את הקילומטר האחרון הוא שוחה. אבל הוא ממשיך להתקדם, רק בקטן יותר. לכן זה נחשב להתקדמות. כי ההתקדמות הוא לא בגודל האור, אלא בזה שממשיכים לבנות כלים. אפשר עוד להבין את התהליך. כאשר המסך עולה לראש ושם נעשה זיווג, על איזה, על איזה רשימות, על הרדומות או על הבקוח? על מה הוא עושה זיווג שם? מה שכתוב הוא שעושה זיווג על הרשימות שעלו ממטה למעלה על דלת גימל ונוצר פרצופה בפנימי. מה שאני הוספתי, שכשהוא עולה למעלה נעשה זיווג על דלת, על הרשימות שיש שם. כי הזיווג שם הוא אומר שזה זיווג, הוא אומר את זה בחווה, הוא לא אומר את זה גלוי. הוא אומר את זה שנעשה זיווג, תדיר זה לא פסיק, שהזיווג בראש נמשך. זיווג בראש תמיד היה על דלת. אז ממשיך זיווג על דלת. רק היות והוא יצטרף אליו הדלת ג' כי רשימות רדומות, אז קודם כל מתעוררות הרשימות. כשמתעוררות הרשימות, אז מיד נמשך אליהם אור. על פי מה? למה הם התעוררו? כי הם השתתפו בזיווג של דלת. ברגע שהגיע האור הם התעוררו. אם הם התעוררו, אז הם צריכים לרדת, אבל עד שהם ירדו, היות והגיע אליהם אור, אז הם עשו זיווג על דלת גימל. והזיווג על דלת גימל נקרא אבא פנימי. ואז ירדו למטה. זאת אומרת שבור שני עשו שני זיווגים. זיווג אחד על דלת, וזיווג אחד על דלת גימל. הוא לא מזכיר את הזיווג על דלת, אלא בכל הכתבים כתוב רק הזיווג על דלת גימל שנקרא אבא פנימי. אבל הוא כן אומר שהזיווג בראש שהיה קודם נמשך. שאיזה זיווג היה בראש תמיד, שזה זיווג תדיר דלו פסיק, על דלת. אז לכן צריך להגיד שהיה גם זיווג על דלת, וגם זיווג על דלת ג' לאחריו. אבל עוד פעם אני אומר, במזהיר, זה לא כתוב בספרים, אבל באחריות אני אומר, ולא הייתי אומר אם לא הייתי, היה על זה אחריות, שאחריות של בעל הסולם. ככה זה קורה. קודם על דלת, אחר כך על דלת ג' שניהם בראש, והדלת ג' זה נקרא בפנימי, שמוליד אחר כך את הפרצוף הבא. ברור? שהוא עושה את זה קודם, הם בעצם העצם שם? כן. זה העצם של גלגלת, כי גלגלת הוא דלת. ואם לא היה דלת, אז גלגלת לא היה ניזון אחר כך, אפילו שהוא מושך אור לפרצוף אב, הוא עושה על דלת, ואז נותן לו דרך אבא פנימי על דלת ג' זאת אומרת שבגלגלת יש את עצמו, יש גם בדלת ג' שהוא אבא פנימי, אחרת מה, הוא יאבד את עצמו? הוא מפסיק להיות. כי אם הוא לא היה אומר שיש זיווג תדיר דלא פסיק, לא היינו אומרים כך. אבל יש זיווג תדיר דלא פסיק על הבחינה שלו עצמו, לא על בחינה אחרת. כי שום דבר לא מפריע לו להמשיך לעשות זיווג בראש. כי בראש ממילא אין עוביות, העוביות היא רק ממטה למעלה. אוקיי. למה ברור שזיווג תדיר דלא פסיק? אמרנו, כן, אוביות, אין מה שמפריע לו להמשיך לעשות זיווג.
כל מה, מה שמפריע, האור נמשך. יש רצון לקבל בראש. האור נמשך, האור לא מפסיק להעיר. אם האור לא מפסיק להעיר, אז דוחים אותו. דיין, אפשר לחשוב על הדבר, לא היה צמצום על לחשוב על הדבר, יש צמצום על לקבל את האור ועל מנת להשפיע, ועל מנת לקבל. לכן לא היה צמצום על לחשוב על הדבר, צריכים להיזהר לא לחשוב על דברים שאנחנו עלולים לקבל אותם על מנת להשפיע, ואנחנו לא מסוגלים. לכן זה גם, גם את זה מעלמים מאיתנו בהמשך. אוקיי. למה הוא יורד למקום החזה ולא למקום, למשל, הגרון או מקום אחר? מכיוון שזו הבחינה הכי גבוהה בנקודות, שבה בנקודות היא הנקודה שבה קיבל באמנת להשפיע על ג' של ד' והסתלק לא בגלל שלא יכול היה לעמוד במצב הזה, יש לו זיכרון של ג' של ד', כמו שראינו שכאשר עלה למעלה אז היה זיווג, היה הרשימות של ד' התלבשות וגם של ג' בית א' ושורש, אבל הדלת היה גבוה מכולם, וכולם בטלים אליו. אותו דבר באוביות. אוביות של דלת לא הייתה, אבל אוביות של ג' בית א' ושורש כן היה. רק שכולם בטלים לג'. לכן עשה הזיווג על כל מה שיכול לקבל במנת להשפיע. על דלת לא יכול, הוא עושה על ג'. וג' יש לו זיכרון שעשיתי על ג' של דלת, עכשיו אני יכול למכך לעשות על ג'. לכן עושה על ג' פרטית, אחרי שהוא נולד למציאות פרטית. אז זה מה שלמדנו בשיעור הקודם. עכשיו אנחנו ממשיכים בעמוד ראשית המדווה בתור א', ולפיכך. בעת שנזכך המסך מכל הוביותו, לגמרי, איזה הוביות למדנו של המסך? כי הוביות של כלי לא מזדכך, אלא רק הוביות של מסך. שישבה צורתו לבחינת מלכות של ראש, שהוא נקי לגמרי. מבחינת הוביות בפועל. שימו לב איך הוא קורא להוביות בפועל, הוא נקי לגמרי מבחינת הוביות שממעלה למטה. הוביות בפועל. אין לו. אבל הוביות בכוח יש לו, אחרת לא יכול לעשות זיווג. זיווג דעקה יותר טוב להגיד. מובן מאליו שהרשימות הכלולות בה היו שקטות לגמרי. לזכור את המושג רשימות שקטות. רשימות שקטות של מי? של מי אבי? תגידי מיקרופון. של ראש. לא של הראש. של אלה שעלו עם הטבור. אלה שעלו עם הטבור. זה הרשימות הכלולות בו במסך שעלה למעלה לראש, הם היו רשימות שקטות. איזה רשימות? ד' ג'. ונחשבות כמו שאינן במציאות כלל. הן רדומות, שקטות. ואז בכלל המסך זה גוף במסך של ראש. בעוביות שממטה למעלה. אומנם. כיוון שנתעבה המסך, איך התעבה? הרי זה רק עוביות שממטה למעלה. מכל מקום אותן הרשימות השקטות והנחות הכלולות במסך נתעוררו משום זה וקמו לתחייה. המושג קמו לתחייה הוא קצת קשה, כי לא היה שם המוות שיקומו לתחייה. אולי נגיד, במקום קמו לתחייה, נגיד, התעוררו. אותו תהליך אגב קורה בהמשך, כשרוצים לעשות זיווג, אני מזכיר רק למי שלמד חלק ח', כשרוצים לעורר ניצוצין או כלים כאלה, רשימות רדומות או שקטות שנמצאות בקליפות,
איך מעוררים אותם? עושים זיווג למעלה בעולם הצילות, כמו שפה עושה זיווג בראש, ומעורר את הרשימות השקטות, ואז הם עולים להצילות כדי לעשות עליהם זיווג. אז זה, שם זה נקרא קמו לתחייה. פה זה שם מושאל משם. פה זה רק התעוררות, כי הם לא היו מתים. דהיינו, מה זה קמו לתחייה? שנתעבו גם הן. שימו לב שתחייה זה אומר ששרגש את הרצון. אם כמו אדם שהוא רדום מלרצות, רדום מלעשות את העבודה, כמו אדם מת, אז נתעבו גם הן, מה כיוון שהרשימות הללו באו מגוף, שכבר היו ביחס הלבשה, קודם. איפה קודם? בגוף דגלגלת. נמצא מאליו שהוביות זו נתהפכה אצלן לבחינת ממעלה למטה, לבחינת גוף. והמסך, קנה מחמת זה שינוי צורה רחוקה מאוד מהראש. דיינו כשיעור ההפרש מבחינת ראש לבחינת גוף. וזה קצת קשה. מה קשה? וזה שנתהפכו להוביות ממעלה למטה, זה יש לומר רק באבא פנימי. שתכף אני אסביר מה זה, ולא באב החיצון. היות, ובחיצון משמשים כעוביות בראש. וראש הוא עוביות של ממטה למעלה. שהרי לא נולד גוף, אלא פרצוף, עם ראש. אבל מה שכן אפשר לומר, ואולי אפשר לומר רק על דרך היחס, שאב החיצון הוא כעין גוף, ביחס לגלגלת. אולם מצד עצמו, רשימות אלו הן בבחינת עוביות ממטה למעלה. אני אגיד למה אני כותב את ההערה הזאת. אני כותב את ההערה הזאת מכיוון שכתוב, אנחנו, יש לנו יסודות. היסוד אומר לנו שבראש העוביות היא ממטה למעלה. לא ממעלה למטה, ממטה למעלה. ואם העוביות היא ממטה למעלה, אז איך אתה מספר לי שהעוביות הזאת שירדה, העוביות הזאת פה, בפה, דעה, היא נקראת ממעלה למטה? זה עוביות של ראש. יש לי כלל, עוביות של ראש היא ממטה למעלה. אל תמחוק לי את זה. אתה לא יכול, אי אפשר למחוק לי ככה את היסודות. אז היא כן עוביות ממטה למעלה, לא ממעלה למטה. אז במה היא שונה ממה שיש פה בראש? שהיא דלת ג' וזה דלת. אבל מה הבעיה? באבא פנימי זה הדלת ג'. אז הוא אומר, צריך להגיד שכל תחתון הוא כמו גוף ביחס לעליון שלו. אז מצד היחס אליו הוא כמו גוף. אבל מצד פרצוף עם, העוביות הזאת היא רק ממטה למעלה. רק שהוא עצמו יעשה על זה זיווג, אז הוא יוכל שהרשימות האלה שהן רשימות של עוביות בכוח ממטה למעלה, יתפשטו ממעלה למטה, ובחינת הטבור שלו, מפעד הטבור, שם תהיה עוביות ממעלה למטה. אז מה אומר לי ממעלה למטה? הוא אומר רק באופן יחסי לעליון. שכל התחתון, כל הראש של התחתון, הוא כנגד הגוף של העליון, לכן הראש שלו ביחס לעליון נקרא ממעלה למטה. אבל מצד עצמו, ממטה למעלה. וזה אני מדגיש למה? כדי לא למחוק את היסוד שהוביל את הראש, זה ממטה למעלה. אחרת נאבד את הראשים. ולמה כל כך חשוב שלא נאבד את הראש? כי ראש זה אומר שיש לו איזשהו סוג של עצמאות, והוא לא נתון עדיין לצמצום. אחרת הוא לא יכול לעשות זיווג דקה. לא יכול לעשות אור חוזר. לכן יש לזה חשיבות עליונה לנקודה הזאת.
טוב, אפשר גם לדלג על זה, מי שלא רואה את החשיבות של זה, אבל שיזכור שכן יחזיק את הרעיון שעוביות שלוש היא ממטה למעלה. והמסך קנה מחמת זה שינוי צורה רחוקה מאוד מהראש דגלגלתה, זה היינו בשיעור ההפרש מן ראש לבחינת גוף. מצד עצמו, אז ירד לגוף. לגוף, הכוונה היא למקום החזה. ברור? ואינך מוצא שהמסך שעלה למעציל השיג, ואינך מוצא, פסקה לפני, נכון, ונמצא, אשר באותו רגע שהאוביות שממעלה למטה נתגלה במסך שהוא בחינת גוף, בכלל שהמסך חזר ויצא מהראש, מהראש לגלגלת, ויצא לגוף. זאת אומרת, שברגע שהוא גילה, מה זה גילה? בגלל שבא האור. אז הוא גילה שהוא בא מגוף, אז הוא יורד חזרה לגוף. כי אז יש שינוי צורה ביניהם. אבל לאן ירד? למקום החזה. למה? כי משם הוא בא, אבל הוא בא מדלת. אז יש דרך לומר שהוא ירד לדלת, שהוא לא שייך למקום הזה, חזר לגימל. אבל כדי לא לסבך את העניין, אנחנו אומרים שהוא ירד לגימל. כמו שהוא כותב לנו כאן, אלא רק לבחינה ג' של גוף שנקרא חזה, שום מטעם, שהמסך לא היה יכול להתעבות, אלא רק עד בחינה ג', כי בחינה ד' לא השאיר הראשים או דוביות במסך. כן. מה שהרב אומר פה זה שכל מה שמדובר פה זה על ההפרש בין שני הראשים, נכון? זה המדובר, לא על גוף ממש. אז אני אומר ככה, זה הפרש בין שני הראשים, ככה צריך ללמוד את זה כשלומדים יותר פנימה. אבל גם צריך לומר, שמו שאומר פה בעל הסולם, זה ודאי אמת לאמיתה, רק צריכים להבין את זה שהראש של התחתון הוא כן גוף של העליון, לכן אומר הבדל בין ראש לגוף. כמו שאומר בחלק ואב על סג ואב, שאומר שחגת של אב הם נשמה לסג. אוקיי. ואינך מוצא. בעצם מה אמר לנו עד כאן? בואו נסכם את מה שהוא אמר לנו. הוא מסביר לנו שיש פה איזשהו סוג של תהליך שכאשר הטבור עולה לראש לאחר הביטוש והוא מעלה רשימות של ד' ג' למדרגה. ברגע שהוא עלה רשימות של ד' ג', הרשימות האלה הן רשימות רדומות, שקטות. ברגע שנעשה זיווג דרכה בראש, והוא מצטרף לזיווג דרכה כי יש שם זיווג תדיר דלא פסיק, אז מתעוררות הרשימות, או קמות לתחייה, לפי הלשון, כשם מושאל. הן מתעוררות. כשהן מתעוררות, אז ניכר שהן באו מגוף, והן לא היו שייכות במקורן לראש. היות ומתגלה שהם באו מגוף, אז הם ירדו למקום הגוף, כי אז נהיה שינוי צורה. לאן בגוף? לפי הרשימות, עלו רשימות רק של ג' מצד האוביות. לא עלתה רשימה של ד' מצד האוביות, כי המסך לא התרשם שאפשר לעשות על ד', הוא התרשם שאפשר לעשות על ג', להפך. על ד' הוא התרשם שאי אפשר לעשות, כי על ד' היה ביטוש. הוא הסתלק כי אי אפשר על ד'. לכן מה שעלה, מה שכן אפשר מצד החיוב, מצד חיובי, זה לעשות רק על ג' לכן עלה ג' דאוביות. לכן יורד למקום ג' חזה נקרא מקום ג' לכן יורד למקום החזה. בראש של אב החיצון יש איזושהי רשימה של שקשורה לדלת או רק על ה... אוביות ממטה למעלה של ג' יש רשימה של דלת די התלבשות. של אוביות אין, אבל של התלבשות יש. כי אם לא היה דלת די התלבשות, לא היה מה שיקשור את אב לגלגלת. דלת די התלבשות זה כמו צד הזכר, הצד המופשט יותר,
שאחר כך נראה שיש זיווג מיוחד על הדלת התאפשות, שגימל עוזר לו, אבל הדלת התאפשות כעיקר, זה נקרא מחשבה זכרית, מחשבה מופשטת, מחשבה של לימוד שמחברת לעליון. אבל היא לא מעשית ממש, היא רק לחיבור לעליון. כמו ההכרה של האדם שיכולה להתעלם, לדעת שיש גוף, אבל להתעלם מהחוקים שלו. כמו שבראש אנחנו חושבים בלי חוקי הגוף. אם רוצים מחשבה פרקטית של נקבה, איך להתפשט לגוף, זה כבר עושים זיווג על ג' דאוביות. וצריכים להסתדר ביניהם, המופשטים והפרקטים. אוקיי. כן, בבקשה. רובן שואל, אנחנו למדנו שכל חוויה משאירה רושם. מה בחוויה, מה ברושם של החוויה הוא רדום ואחר כך הופך לגוף? תשובה, אם אתמול אכלתי אפרסק והיה לי טעים, ושכחתי שאכלתי אתמול אפרסק, כשמופיעים לי עוד פעם אפרסקים, אז אני נזכר ואומר, עכשיו אני רוצה לאכול אפרסק. זאת אומרת, הרשימה הייתה רדומה, אבל אני יכול לעשות דברים שיזכירו לי אותם. לא פעם בן אדם לוקח על עצמו עבודה מתוך חוויה שהוא עבר. הוא ישב בלימוד והגיע לחוויה נפשית, או היה בסעודה או בהתבוננות או בתפילה, ועבר חוויה נפשית עמוקה, והרגיש, אני רואה שאני יכול, שיש לי כוח להתחבר למשהו עליון, למשהו גדול, לערכים שלי. ולמחרת אני מגיע, ואני שכחתי בכלל שעשיתי עבודה, פתאום מישהו דורך לי על הרגל ואני צועק עליו. רגע, מה, אתה לא זוכר אתמול שאמרת שאתה צריך לכבד כל אדם, וכל המציאות של, המציאות שמגיעה לך היא מציאות שלמה, היא רק מקום לעבודה. באמת שכחתי. לא יודע מה לעשות, שכחתי. מה אומרים לו? אומרים לו, אם תהיה בסביבה שעושה זיווגים שקשורים לאותה חוויה של קדושה, ותהיה במצב של לימוד, של דרך, של שיח, של שירים, של אומנות, של דרך חיים, בדרך הזאת, זאת אומרת שהרשימות, אפילו אם הן רדומות, הן יהיו בסביבה כזאת, הם יתעוררו. אתה מרגיש שרדום עם הזיכרונות לקדושה. תהיה בסביבה של קדושה, הרשימות האלה יתעוררו. ואז כשהרשימות האלה מתעוררות, אז אתה יכול לעשות עליהם זיווג. יכול להיות שלא כמו החוויה קודם, אבל כן חוויה שעדיין מעצימה אותך לדרך של קדושה. לכן יש חשיבות גדולה ללמוד לעורר רשימות. שיהיה לנו מעוררת תודעה חיובית, לכן צריך לשמור כל הזמן על סביבה שמעוררת תודעה. מי הייתה הסביבה של ד' ג', של, סליחה, של הגוף, של הטבור? הרי הסביבה של הראש, של סביבה של לימוד, של ספרים וסופרים. ולכן אני צריך את הסביבה הזאת כדי לעורר את, את המשך הטיפול, את המשך התיקון, את המשך ההתפתחות. לכן בן אדם שפעם אחת עבר חוויה ואומר, אבל לא התפתחתי. אכלתי את הגבי דייסה ולא התפתחתי. אתה צריך את החוויה הזאת כל הזמן לעורר. אפילו אם תהיינה חוויות יותר קטנות, אז אתה תמשיך לתקן. אבל תעורר את החוויה, וכשתתעורר החוויה, היא תהיה מטעם התיקון, כי היא תעורר את ג' של ד' ולא מטעם, רק הד' התלבשות, לא רק מטעם התענוג. זאת אומרת שהחוויה שאתה זוכר, היא חוויה של תיקון ולא חוויה של תענוג. וכל התענוג הוא רק מקשר אותך לכך, יש דבר גדול, אבל אני לא רודף אחרי התענוג. כי עובדה, כי שואל רובן, למה לא יעשה על דלת אם זוכר דלת? אומר, כי הדלת, דהיינו התענוג בחיים, לא אומר לי, תלך תקבל את התענוג. מה הוא אומר לי? זה רק אומר לך שיש דבר גדול שאתה נשמח עליו, אבל על מה? על העבודה שאתה יכול לעשות. כי מה שאתה מחפש זה עבודה. כי אם היית מחפש תענוג, היית הולך לקבל עוד פעם על דלת. כי כשאתה מחפש עבודה, אז אתה עושה זיווג דווקא על ג' בלי לשכוח שהיה לך תענוג שם. אבל התענוג שהיה לך קודם בחוויה עצומה, הוא רק מחבר אותך שיש דבר גדול.
אבל העבודה הפרקטית שאתה עושה היא על ג' דווקא, ולכן דווקא ג' עולה ולא ד'. מה זה נקרא לעשות זיווג? לעשות זיווג על ג' זה אומר לייצר תודעה שמאפשרת להתמודד עם המפגש של החיים על בחינה ג'. דהיינו, עוד מודלים שמתאימים למצב של ג' ולא למצב של ד'. יש לנו מודלים של ד', עכשיו יוצרים מודלים של ג', דהיינו כלים כדי לעבד את ג'. זה נקרא שעושים זיווג דרכה. זיווג דרכה זה לבנות כלים, כלים תודעתיים, שמאפשרים גם לחיות אותם מבחינה מעשית, דהיינו שיתפשט ללב. יופי ראובן. אם אני אוכל אפרסק ראשון, אז זה כביכול הדלת, והאפרסק הבא זה הגימל של הדלת? לא. תגידו, משהו אחר. מה אתה סוגר אותי ככה? או משהו אחר. משהו אחר. לפעמים אנחנו אוכלים את אותו אפרסק עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שאנחנו מרגישים את הטעם מספיק חזק, אחר כך עוברים לאכול משהו אחר. זאת אומרת, כשנשאר לי טעם, אז זה חוויה אחת. אחר כך, אבל לפעמים אצלנו, לא מספיק לנו פעם אחת. זה לא כמו בגלגלתא, שפעם אחת קיבלו על דלת ג'. לפעמים אנחנו צריכים כדי לקבל איזושהי חוויה, 70 שנה לקבל את החוויה הזאת. יש כאלה שזה קורה אצלם יותר מהר כשהם מאוד מאוד מחוברים לחוויה. אבל כשהם לא מחוברים לחוויה, אז הם צריכים לעשות את זה הרבה מאוד פעמים עד שנופל האסימון של אותה חוויה. כי זה לא עובד כמו פה בגלגלתא, כי פה זה באופן סטרילי מראים לך על נקודה אחת. ואצלנו זה הרבה עבודה עד שמגיעים למצב כזה. כן, אז שואל יוני, תכף עוד לא סיימת, שואל יוני, מהי השוואה הצורה שיש בין הטבור לבין הראש, לבין המסך דראש? אם אנחנו נגיד שההשוואה הצורה היא על זה ששניהם לא יכולים לקבל בעונת להשפיע, אומר יוני, אנחנו למדנו שאין השוואת צורה על דרך השלילה, אלא על דרך החיוב. מה הנקודה החיובית שיש לשניהם? איזה, מה יש לשניהם, לא מה אין. זה אומר לו, הם לא יכולים להיות בהשוואה צורה שאין לשניהם סנדלים. אלא מה יש להם? גם לכיסא אין סנדלים וגם לפיל אין סנדלים. אז הם דומים, הם ביחד. נשים את הכיסא בספארי או באפריקה? לא. אז מה הצד החיובי שיש לשם שואל יוני? שאלה מצוינת. תשובה. הם במקורם דבר אחד. כל המלכות האצילות, כל המלכות הטבור, היא באה מי שהציל אותה, המלכות דפה הצילה אותה. אז במקורם הם דבר אחד, שניהם מלכות. רק זה מלכות של המלכות, וזה מלכות. שניהם שייכים לבחינה של המלכות. ולכן במקורם הם שווים עם אותו דבר. רק עכשיו שניהם בכוח. על מה הם שווים? שהם מאותו מקור ושניהם בכוח. מה שהפריד אותם זה היה שהמלכות הטבור היא מלכות בפועל. ועכשיו אין את הדבר המפריד, אז הם ממילא יחד, כי הם היו במקורם יחד. הכיסא והפיל לא היו במקורם יחד. שואל פליקס, כיצד מייצרים חוויות חדשות במסגרת הקדושה? הוא מרחיב את השאלה, הוא מדייק אותה, כיצד מחפשים חוויה מטעם הקדושה ולא מטעם הרדיפה אחר תענוג? תשובה, כשאדם מחפש לעשות עבודה, הוא עובד על הערך ולא על התענוג. כשחסר לבן אדם משהו, שאיזה זהות זאת? החמישית. כשחסר לו משהו, אז הוא אומר, אוקיי, אז אני צריך לעבוד. שזה יהיה הזהות הרביעית, צריך לעבוד, מבחינת זעיר אנפין, צריך עבודה. אבל על מה אני עובד?
כדי לחזור לזהות השנייה, כדי למלא את השעמום, לא. כדי למלא את הרעב, את הסקרנות, לא. זה היה לי, אני ויתרתי על זה. כי העבודה שרציתי לעשות זה על כלים. מה זה לקנות כלים להשפעה? זה על הערך. אני עובד כדי לרכוש את הבינה שבחרה ביתר דבקות. לא את החוכמה שהרבה כלים באו כאחד. זה בא מטעם הבורא, זה לא בא ממני. זה הבורא יעשה את העבודה לתת את האור, לא אני. זה לא התפקיד שלי. אתה רוצה לקחת את התפקיד של הבורא? אתה אומר, אני אלך להביא את האור, אני אלך להביא את התענוג. זה לא התפקיד שלך. זה התפקיד של הבורא. הוא עושה את העבודה שלו מספיק טוב, אתה לא צריך לעשות את העבודה בשבילו, אתה תעשה מה שאתה צריך לעשות. ולכן אתה תעבוד, תעשה עבודה, אבל על הערך. תשאל את עצמך, כשאני עושה עכשיו עבודה, אני רוצה את הערך, מה זה ערך? אני רוצה לשכלל את עצמי כאדם. תשאל איך אדם צריך להיות, מהי המהות של אדם? ככה אני רוצה להתנהל, להתנהג, לחשוב, לרצות, לחשוף, להתאבות. זה מה שאני רוצה שיקרה בי, זה העבודה שאני רוצה לעשות. רוב בני אדם, העבודה שהם עושים, זה איך אני אעבוד כדי לקבל עוד תענוג. איך אני אעבוד שיהיה לי יותר כוח חיצוני, לקבל יותר תענוג. איך אני יכול לעבוד כדי לנוח. הם חוזרים, רוצים לחזור, לעשות העבודה של הבורא, של נתינת האור. וזה לא התפקיד שלהם. אוקיי. שאלות, הסיכום לא עשינו. סיכום, מה למדנו היום? למדנו את המעבר מהפה שנוצר על ידי עליית מלכות של הטבור לפה ויציאת הפרצוף, ירידה לגוף. זה היה הנקודה שלמדנו היום. ועוד פעם מתגשנו שיש אוביות שנקראת ממעלה למטה, ואוביות שממעלה למטה היא נקראת אוביות בפועל. אז הוא אומר לנו שבראש אין אוביות בפועל, יש רק אוביות בכוח, שנקראת ממטה למעלה, ממעלה למטה אין אוביות בראש. אז לכן, הרשימות של ד' ג' שעלו לראש, הן נקראות רשימות שקטות. מה זה שקטות? שקטות הכוונה היא שהן לא מושכות אור לזיווג דעקה, או לא זוכרים אותם. הזיכרון לא מעורר. והזיכרון הזה שלא מעורר, לא יכול לעשות זיווג דעקה, כי אני לא רוצה כלום. אם אתה לא רוצה כלום, אין זיווג דעקה. זה לא שאתה לא רוצה, אתה לא מרגיש שאתה רוצה. זה נקרא רדום. ולכן, מה שרדום נחשב כלא נמצא במציאות. הוא לא לא נמצא, הוא נמצא ונחשב כלא נמצא. נמצא בתת המודע הנפשי שלך. אתה רוצה לעורר אותו, תייצר סביבה. אז גלגלת ייצר סביבה כדי לעורר את הרשימות האלה. איך? עשה זיווג דעקה בראש. על הרשימות האלה, בלי לעורר אותם. איך? הוא יודע שהן נמצאות בתת המודע שלו, ועושה עליהם זיווג. מאיפה הוא יודע? עושה זיווג על ג' על דלת, ג' של דלת. עלו הרשימות, הוא רואה מה רדום אצלו גלגלת, כי הוא העליון, הוא יודע מה רדום אצל התחתון, עושה על זה זיווג דעקה שנקרא אבא פנימי. עושה זיווג על דלת ג', זה גורם לתעוררות הרשימות. תעורר הרשימות, הוא אומר, רגע, העליון דיבר איתי, לחץ עליי, הזיז אותי, טלטל אותי, גילה לי משהו, זה עורר אותי, עכשיו יש לי מקום לעשות עבודה. כשזה עורר אותי, זה לא אומר שאני רודף עכשיו לקבל תענוג, אלא אני הולך לעשות עבודה. איזה עבודה? יורד למקום שלי, והעבודה, חשוב שכל אחד יעשה במקום שלו, ולא במקום של העליון שלו. אפשר להגיד, אני רוצה להיות כמו העליון שלי. אני רוצה להיות עובד כמו העליון שלי, אבל במידה שלי. אני לא צריך נעליים 37, אם אני נועל 43. זה לא מתאים לי הנעליים של העליון. אני צריך את הנעליים שלי. ולכן הוא יורד למקומו. לאן למקומו? לדלת ג' לחזה. יורד לחזה ושם שזה זיווג דעקה ויוצא פרצוף. זה כל התהליך שלמדנו, רק להבין את הרעיון, ועיקר הנקודה
הייתה, התורף של השיעור היה להבין מה זה נקרא, שהרשימות הן בהתחלה רדומות, שקטות, וצריכים להאיר אותם על ידי זיווג דרכה של הראש, על ידי סביבה נכונה שמאתגרת להתעורר. לכן יש תפקיד גדול בחיים להתעורר, כי אם הוא לא מתעורר זה כמו שאינן אומר. יש לנו הרבה רשימות ממעמד הר סיני, מצדיקים, מגלגולים קודמים, כל הרשימות האלה רדומות. אם אנחנו נעורר אותן, הם יתעוררו. אם לא נעורר אותן, שערו שקטות. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, מהי השוואת הצורה מצד החיוב? שיש בין מסך דטבור שעלה לראש לבין המלכות דראש. שאלה שנייה. מדוע הרשימות שעלו מהטבור הן שקטות ומהי הדרך להאיר אותן? הווה דוגמה מחייך. שאלה הבאה. מה ההסבר שאומר שהרשימות השקטות נתהפכה וביותן ממעלה למטה, והרי הם רק בחינת ראש דאב? אמרה בחינת ראש דאב, והרי כל ראש העוביות שלו היא ממטה למעלה. שאלה הבאה, מדוע ירדו הרשימות למקום החזה ולא למקום הטבור? עד כאן היום, תודה רבה.